שמעתי שמנשה התקין מצלמות. תגיד, אתה בא איתי לנשף? תגידי, אפשר ביס? לא, אני פה עד שמינית. הדעת! נו! מה? יש להם מבחן? אני לא מאמין שזה חנוכה. שבועות. פסח. הסוכות האחרון. אתם לא מבינות, אני פשוט לא יכולה עם הריח המסריח של הפירות המסריחות בקיבוץ המסריח הזה. וואי, עברתי ה-30! לא עברתי לקומונה. הלו. מה? וואי, עברתי למלכישוע! כל פרוטקציות. טוב, צריך לדבר על זה עם אמירם. אתה איתי בנשף? הייתי איתה בנשף. וואלה, גם אני. נראה על בני נוער הולכים ביחד לקומונה? מה, על מה מדברים? שנות שירות. תקשיבו, הייתי בסופש בני. אחי, בתכלס, אנחנו הרבה יותר טובים מי"ב של שנה שעברה. לא, רק תדע שאתה חבר ממש טוב, שעוזר לכולם. חבר'ה, אתם צריכים להחזיר עכשיו את הכיסאות לקניון. בוא נעשה מלחמת מים! קוסמק, למה עשינו מלחמת מים? המורה, אבל הוצף לי הבית. בואי לכל בו. עושים חרם על הקיוסק! אתם חוזרים הביתה? אני יכול לזה רק שניים. בוא נתפוס טרמפים, יאללה, נו, בוא הביתה. תגידי, אם אני לא באה יותר לבית ספר, זה אומר שסיימתי 12 שנות לימוד? יואו, אני מתה מרעב. בואי איך לבדוק משהו במקרה של המורים. מה אני עושה פה בכלל? למה באתי היום? נו, למה אתם לא באים? לאן אתה הולך?